אני מזמין את סגן ממלא מקום ראש העיר, מר גיא יפרח, לברך את המעמד. זה מאוד מרגש לראות גם את האולם, את היכל התרבות מלא, וגם את העובדה שהולכים להופיע כאן אוטוטו, התזמורת האנדלוסית, הלהקה האנדלוסית של מעלה אדומים, זה לא דבר ברור מאליו, וזה מדהים שזה קורה, וזה מאוד מאוד מרגש. נמצא פה, כבר לא פה, בטח מאחורי הקלעים, דוד צורפתי, שאני תמיד אומר, בצד הזה, סליחה. דוד, אני כל הזמן אומר לו שהוא מזכיר לי את סבא שלי, זיכרונו לברכה, תיבדל לחיים ארוכים של בריאות ואושר. ואני רואה אותו עד כמה יש לו רצון אדיר להרים את הדבר הזה שנקרא תזמורת אנדלוסית, והוא הלך וכיתת רגליים ומצא אנשים במעלה אדומים שהם, יש להם את החדווה לנושא הזה ואת היכולת ואת הכישרון ואת התשוקה, ואיכשהו הוא הצליח לגרום לדבר הזה לקרות. אז זה דבר אחד שמרגש. והדבר השני זה משום ש... איך נאמר את זה ככה בצורה שלא תשתמע רע? התרבות הזו הודרה במשך הרבה מאוד שנים, לצערי הרב, מתוך איזושהי תפיסה של קור היתוך, שאני לא מבין איך אפשר לעשות קור היתוך לתרבות. קור היתוך עושים למתכות, מכניסים מתכת לתוך תנור, מחממים את המוצק, הוא הופך לנוזל ומערבבים אותו. לתרבות ומסורת אי אפשר לעשות קור היתוך. ולומר תודה לכם שבאתם להאמין, יצאתם מהבית בקור הזה, בגשם הזה, לראות את התזמורת שהיא מבית היוצר של מעלה אדומים. תבלו, תהנו, שבוע טוב. יבוא דודי, יחיש צעדה